מה שאלת? מה עם קלע? לא, דיברתי איתו היום בבוקר, הוא אמר, הוא ידבר, הוא יראה, אם אנשים מעוניינים הוא יחזור. פחד מהקורונה. כן, יכול להיות באמת. אוקיי. אני אומר לך. אנחנו נתחיל פה את השיעור. הרב, מה שיעזור, זה רק השמחה. רק שמחה, כי בשמחה תצאו. לא. אני רוצה להגיד לך משהו. היה, אני לא מציע, אני לא אומר את זה בתור הלכה. אבל אני, אם אתה כבר עומד, אני לא רוצה להטריח אותך. ממה? יש שם כל הדייט במקרר, אתה רוצה להביא את זה? אני רוצה לתת אותך, לא נעים לי. צור, היה הרב פישר, זכרנו לברכה, ראש בדין של עדה חרדית ירושלים, היה מעשן כמו לא יודע מה. היו אומרים לו, כל המחקרים הרפואיים וזה, אמר, כל המחקרים עשו על אנשים שמעשנים 7 פעמים בשבוע. אני לא אומר את זה לך, חס ושלום. אתה הפסקת לעשן, הרופא, כי גם הוא, מתי שכבר התחיל איתו אישי, הרופא אמר לו, גם הוא הפסיק. מתי שכבר אישי, זה כבר משהו אחר. מתי שהמחקר זה עליך, כבר זה משהו אחר. מתי שמשהו כללי, אני אומר, על הקורונה, שמעון, זה לא קשור ליהודים שמורי תורה מצוות. יהודים שמורי תורה מצוות לא קשור לכל המערכת. עכשיו, נשתה כל השם. וכאילו יש פגיעה. אה? יש פגיעה. נגיד בינתיים שמת איזה יהודי, אני חושב שלא. לא, לא מת, אבל יש פגיעה, כאילו, באנשים שחיים, כאילו. שאני אעזור. יש הפורס, מה זה שומר עמו ישראל עד? שגם מתי שיש בעיות בטבע בעולם, זה לא קשור לכלל ישראל. פורס עלי, יש להם שמירה, חסות. הם בחסות של הקדוש ברוך הוא באופן אישי. לא קשור אליהם. הם שומרים תורה ומצוות, לא קשור אליהם. פורס סוכת שלום, עם ישראל זה משהו אחר. מה שכתוב רש"י מביא זה מחז"ל. מתי שטוב בטבע לעולם, אז גם עם ישראל עם הטבע. אבל מתי שיש בעיות בעולם, זה לא קשור לעם ישראל. הם אוכלים את העוגה משני הכיוונים. עכשיו, אני אתחיל קצת. אני כבר נתתי כל מיני שיעורים על פורים, עדיין לא יכול להיפרד מזה, קשה עליי פרידתכם. הרב, זה היה לפני ששיר ככה להתעורר. מה לא? איזה שיר? כן. בעזרת השם. והיום נלמד מגילת אסתר ב' קצת, פנים. ואיזה שיר על פורים באמת. וקצת נדבר בכל זאת ליל שישי, פרשת כי תשא, פרשת פרה. נדבר קצת, וקודם אני אשיר איזה שיר באמת שעשיתי על מגילת אסתר פה. הרב, גול, בן שלו. אנחנו גם ככה עשיתי שיר כזה. ליהודים, ליהודים. זה גם נשיר. הייתה אורה. יהודים ליהודים. הייתה אורה ושמחה וששון ויקה. היהודים ליהודים. הייתה אורה ושמחה וששון ויקה. ליהודים ליהודים, הייתה אורה ושמחה וששון ויקה. ליהודים ליהודים, הייתה אורה ושמחה וששון ויקה. ליהודים הייתה אורה, אורה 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 ושמחה. ליהודים הייתה אורה, אורה ושמחה וששון ויקה. ליהודים הייתה אורה, אורה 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 ושמחה. ליהודים הייתה אורה, אורה ושמחה וששון ויקה. ליהודים הייתה אורה, אורה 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 ושמחה. ליהודים הייתה אורה, אורה ושמחה וששון ויקה. אני עשיתי פה, כן תהיה לנו. אמרתי, קורונה, קורונה זה לקרוא מגילה, נה,
מבקשים מהשם, אנחנו עשינו את המגילה, זה כבר היה קורונה בשבילנו. יצאנו ידי חובתנו, במצוות הקורונה. זהו. אצל יהוד, אצל, אוקיי. כתוב פה, כי גדול מרדכי בבית המלך, ושמו הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך וגדול. אני אעשה את השיר הזה, עשיתי שיר על הפסוק הזה, ובצירוף הפסוק האחרון של המגילה, ואחרי זה אני אגיד גם קצת פירוש של המילים האלה, אחרי זה נחזור, נדבר. כי גדול מרדכי בבית המלך, ושמו הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך וגדול, הולך, הולך וגדול. כי גדול מרדכי בבית המלך, ושמו הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך וגדול, הולך, הולך וגדול. וגדול ליהודים, ורצוי לרוב אחד, דורש טוב לעמו, ודובר שלום לכל זרוב, איי איי. וגדול ליהודים, ורצוי לרוב אחד, דורש טוב לעמו, ודובר שלום לכל זרוב. כי גדול מרדכי בבית המלך, ושמו הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך וגדול, הולך, הולך וגדול. כי גדול מרדכי בבית המלך, ושמו הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך וגדול, הולך, הולך וגדול. וגדול ליהודים, ורצוי לרוב אחד, דורש טוב לעמו, ודובר שלום לכל זרוב, איי איי. וגדול ליהודים, ורצוי לרוב אחד, דורש טוב לעמו, ודובר שלום לכל זרוב. יפה. אני אגיד קצת פירוש על המילים האלה. כתוב בספרים, אחרי 120, שאדם הולך, כתוב ככה, הבן אדם, כתוב, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. תוכל להסתובב בין המלאכים. המלאכים נקראים עומדים. זאת למה? רגע. זאת למה? עכשיו אולי זה משהו דחוף. זאת למה? כי למה המלאכים נקראים עומדים? המלאך עומד תמיד באותו דרגה, שמעת על זה פעם? לא. המלאך תמיד עומד באותו דרגה, יכול להיות דרגות גבוהות מאוד, אבל באותו דרגה שנולד כאילו, שנברא, ככה הוא נשאר. אוקיי. הבן אדם הוא הולך תמיד, או שהולך קדימה, או שהולך אחורה. כי יש לו בהירה, ולכן תמיד שמתגבר בעבודת השם ועולה, אז הוא הולך כל הזמן. ואם הוא לא מתגבר, אז הוא נפל, אדם לא יכול לעמוד. אם אתה לא מתקדם, אתה הולך רברס. מורי ורבי אדמור מקרצ'ני, זכרונו לברכה, אמר בדרך הזה, אחרי זה שם, ראיתי את זה מרב אברהם מטריסק, המגן אברהם מטריסק, שאמר ככה, היום אומר לו עשה כך, מחר אומר לו עשה כך, עד שאומר לו לך עבוד עבודה זרה. ככה, אתה מכיר מה החז"ל הזה? חז"ל אומרים, היצר לא בא להציע ישר, אתה רואה אנשים, השם ישמור, שמאלנים, ליברמן, כל אלה, אף אחד לא התחיל ככה. כולנו עמדנו במעמד הר סיני, אבל מה? כל אלה שאתה רואה אנשים כבר זה, הסבא שלהם לפחות, כולם היו אנשים דתיים, חרדים, יראי שמיים, פתאום מתחילים לזלזל, זה וזה וזה. בהתחלה זה מתחילים ליהנות מהעולם הזה יותר מדי, דברים מותרים, אבל לא צריך להגזים. אדם לא צריך להיות גשמי, היהודי צריך להיות רוחני. ואחרי זה כבר לא יכול, אתה כבר מרשה לעצמך לעשות איסורים גם כן. ואחרי זה, עד שכל השמאלנים האלה לא התחילו ככה. בדרך הזה אמרתי, כתוב, אמן מן התורה מן העין, שנאמר, אמין העץ. מן העץ, החטא של עץ הדעת, זה חטא קל יחסית.
אנחנו אפילו לא מבינים מה, מה הבעיה בזה. מה הבעיה לכל מעט שזה יעזור לך לדעת מה זה טוב, מה זה רע? מה בכלל הבעיה בזה? יש הרבה ספרים בקבלה וזה בכלל מתאמצים להבין בכלל מה הבעיה. אבל לא משנה מה הבעיה. שהקדוש ברוך הוא אומר שאסור, זה אסור. באמת כתוב בספרים, אם היה מחכה קצת לשבת, היה יום שישי, מחכה בסבלנות, עשה קידוש והכל, אז לא היה בעיה. פשוט הבעיה זה היה לפני קידוש, וזה היה לפני הזמן. בפשטות להסביר את זה, כמו שמקובל בישיבות חסידיות, בחורים לפני החתונה לא לומדים הלכות נידה. מה הבעיה? כתוב שם מה מותר, מה אסור, אבל הבחור הוא לא התחתן, שמה לדעת להיכנס את המושגים האלה, בינתיים הוא מגרה את היצר עליו, הוא בכלל לא צריך לדעת על אישה בכלל. שיבוא הזמן, תתחתן, נלמד אותך כל ההלכות. אותו דבר אז, עדיין האדם לא היה מוכן. ללמד אותו מושגים, בינתיים, מה טוב, מה רע, בינתיים הוא למד מושגים, שעדיין לא היה מוכן לזה. לכן לא היה צריך ללמוד. זאת אומרת, עצם הדבר הזה טוב, אבל זה לפני הזמן. לכן אני אומר, האינטרנט היום, זה התיקון של חטא של עץ הדעת. כי אינטרנט זה ביאת המשיח. שזה עניין של רוחניות, שלא תופס מקום ולא זמן, אפשר לשמוע אותך ולראות אותך מסוף העולם ועד סופו, הדיבור שלך וכולי נשאר לתמיד, זה ביאת המשיח, זה טוב. עברתי לפני הזמן, כי עדיין היצר הרע בתוקפו, והוא מנצל את זה ברוב המקרים לדברים שלו. ולכן שאנחנו, יש לנו סבלנות ולא נהנים מזה, אנחנו אומרים נכון, נהנה מזה, אבל קצת לאט לאט שהמשיח יבוא, זה תיקון של חטא עץ הדעת. בכל מקרה, אז בעניין של עץ הדעת זה התחיל ממשהו קטן. אבל מכיוון שאדם כזה גדול כמו אדם הראשון יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, פגם בדבר קטן, נהיה כזה פגם שעד היום לא יצאנו מזה, והעולם התחיל להידרדר עד לקין ואבל שקין לרציחה וכולי וכל עבירות דור המבול דור הפלגה, עד שהגיע לתומה הכי גדולה שזה המלך, שזה אמן. זה מה שאומרים, אמן מן התורה, אתה יודע, אתה רואה, אמן זה השיא של הרוע. זה מתחיל מחטא דק, חטא הכי קטן שזה עץ הדעת. אמן מן התורה מנעין שנמר מן העץ. מה זה המוסר השכל? להיזהר מהדברים הקטנים, שמה זה הבעיה. והיה עקב תיש ממצוות קלות שאדם דש בעקביו. כי הכל מתחיל מהדברים הקטנים האלה. הדברים הקטנים שאתה לא נזהר מזה, מהסערות הקטנות האלה, בסוף נהיה זקן. עכשיו, זה מה שאומר, היום אומר לו, אדם צריך לדעת, אם הוא לא מתקדם, הוא הולך אחורה. הוא אומר, היצר רע, אומר, עשי כך, עשי כך, מתחיל עם דברים קטנים עד שמגיע לעבודה זרה. אז הוא אומר, מה זה עשי כך? אומר, הוא לא אומר לך לעשות שטויות, הוא אומר לך, כמו שאתה עכשיו, זה בסדר, אתה לא צריך לשאוף ללכת קדימה, אתה כבר הגעת לשיא. ולך אומר, רבי שלמה קרליבך, אם כבר הגעת לשיא, תיקנת את עצמך, תבוא הביתה. גמרת את התיקון, גמרת את התיקון, תבוא הביתה. אדם צריך לדעת, אם אני עדיין נמצא בעולם הזה, כנראה שיש עדיין מה לעשות. ולא מספיק איך שאני, צריך תמיד להתקדם, לשאוף, ללכת קדימה. ושאדם לא ככה, אדם אומר, כך זה בסדר, אני לא עושה שטויות, הוא לא מתקדם, הוא נופל. אחרי שהוא נופל, הוא אומר לו עוד הפעם, עשה כך, עד שמושא את עצמו חד ושלום, עובד עבודה זרה, כל דור בעבודה זרה שלו. שם ישמור. אז בכל מקרה, בן אדם לא יכול להיות, הבן אדם הוא לא יכול להיות עומד, רק הולך, או קדימה או אחורה. אז אומרים שאדם נפטר אחרי 120, אחרי 120 שאדם נפטר, אז הוא כבר עומד. בעולם הבא הוא כבר לא יכול, איפה שהוא הגיע, שם הוא נשאר. אבל איך הוא כן יכול להתקדם אחרי 120 גם? אם הוא משאיר ילדים ותלמידים, אז הם מלאים אותו כל הזמן עוד יותר, ברם מזכה אבא. אז אמרתי, זה מה שכתוב פה. כי גדול מרדכי בבית המלך. מרדכי כבר נמצא היום בבית המלך בשמיים. אבל, ושמו הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך וגדול. עדיין, גם היום בבית המלך הוא עדיין הולך וגדול מתקדם כל הזמן. למה? כי ושמו הולך בכל המדינות. כשאנחנו כל שנה לומדים על המגילה, לומדים ממנו מה זה מסירות נפש, אז זה זכות בשבילו והוא מתקדם. יש, אנחנו כולנו תלמידים שלו, ואנחנו מזה, אז הוא גם כן עולה כל הזמן. ושאנחנו עוזרים לו להתקדם עוד ועוד בעולם הבא, אז הוא ממשיך שפע לנו גם כן, הוא מליץ יושר עלינו גם כן. ובסוף גם כתוב, בגדול היהודים,
ורצוי לרוב אחד, דורש טוב למו עד היום ובשמיים, הכאן עומד ומשמש, הפתן עומד ומשמש. על עם ישראל שלא יהיה קורונה, עם ישראל לפחות אלה שמאמינים בשלושת העיקרים, גם אם נכשלים, אבל לפחות יודעים שהם לא בסדר, אז מרדכי הצדיק רואה על, על, על עם ישראל רק טוב. ודורש בשמיים של עם ישראל שקיבלו מאהבה חייב שיהיה טוב. ודובר שלום לכל זרעו, שלכל זרעו, כלל ישראל, הצוף כל הדורות, חייב להיות שלום ושלווה והשקט בבטח. וזה יהיה הקידוש השם, שיראו שכמו שפרו, גם כן בדק, פרו התחיל לנסות להגיד בכל המכות האלה, לא זה איזה מחלה הזאת, זה איזה משהו כזה, שם היה המדע והחוכמה, לא זה כנראה איזה חיידק, איזה משהו, אבל הוא הלך לבדוק, לכל בני ישראל לא היה כלום. היה חייב להודות שהכל זה יד השם. גם אנחנו אנשים ידעו שאנחנו, לעם ישראל, בארץ ובפרט, ובכל העולם, שיראו לעם ישראל לפחות המאמינים שלא יקרה להם כלום, יבינו שזה יד השם, וייצא מזה קידוש השם. אני אומר תמיד, מרדכי הצדיק חייב לעזור לנו שנתקדם בעבודת השם. למה? אחרת הוא סיבך אותנו. חז"ל אומרים, מכאן מודע הרע ולא ראית. מזה שכפו עלינו הר כגיגית, לא רצינו בדיוק, לפחות תורה שבעל פה בוודאי שלא רצינו. אז יש לי יהודי תירוץ אחרי 120 להגיד, אני לא רציתי, כפית עליי. אומרים חז"ל, נכון, זה תירוץ, התירוץ הזה היה תקף עד ימי אחשוורוש. אבל מי אחרי ימי אחשוורוש קיימו וקיבלו, ואז קיבלנו מאהבה, אין כבר יותר תירוץ. יוצא שמרדכי הצדיק בעצם סיבך אותנו. אבל זמנו וזה קורבנו. מה יוצא שמרדכי הצדיק בעצם סיבך אותנו? כן. שבשבילו אין לנו יותר תירוץ, אז הוא חייב לעזור לנו שלא נסתבך בשבילו. אז שבאמת ניישם את התורה, נשמור את התורה, ואז באמת יוצא שהרווחנו ולא הפסדנו. אמן, כן. אנחנו נגיד קצת לפרשת פרה. פרשת פרה, קודם כל אנחנו קוראים פרשת כי תישא השבוע. כתוב בחז"ל, אין מתי תרום קרן ישראל בכי תישא. אפשר להגיד... השבת זה פרשת פרה? פרשת, כן. אבל זה קוראים פרשת כי תישא וזה שבת פרה. פרשת השבוע זה כי תישא. חז"ל אומרים, אין מתי תרום קרן ישראל בכי תישא. אפשר להגיד, פרשת כי תישא בדרך כלל בשבוע של פורים זה כי תישא. עד כי תישא הפרשה של פורים מתחיל להרים קרן ישראל. זאת אומרת, בפורים מתחיל הגאולה, ועד שבניסן, זה ההכנה לפורים, לפסח שזה מתחיל בפורים, עד שבניסן עתידין להיגאל, אבל מתי זה מתחיל? 30 יום קודם אחר כשזה בפורים. שזה כי תישא, שזה שבוע של פורים. כשקוראים פרשת כי תישא, כמו שחז"ל אומרים, עומד משה רבנו ומרים קרנם של ישראל. זה למוזה נגד הקליפה של הקורונה, אז קרנם של ישראל. אז צריך להעלות את זה, מה כתוב? אי אפשר להריב עם הדינים, רק כי זה שליחות של הקדוש ברוך הוא. אבל צריך להעלות את זה לשורשם. להחזיר את זה לשורש. בשורש זה הכל טוב. אז אותו דבר עם הקורונה, אי אפשר להריב עם זה, כי זה השם שלח את זה. צריך להרים את זה, להחזיר את זה הביתה בחזרה. להעלות את זה לשורש. הרם קרן ישראל עמך, קרן זה הקורונה, תעלה את זה לשורש בחזרה. אין הדינים נמתקים אלא בשורשם. כשמעלים את זה בחזרה לשורש, לך הביתה בחזרה, אז יהיה טוב. מה שקשור לעם ישראל, צריך להעלות את זה בחזרה לשורש. מה שקשור לשונאי ישראל, שזה יתחזק ביתר שאת ויתר עוז. אבל מה שקשור לעם ישראל, אנחנו אומרים, הרם קרן ישראל עמך. וזה העניין של פורים, מה זה פורים? ריש פי, האותיות השורש של המילה זה ריש פי. מה זה ריש פי? כידוע, ריש פי דינים. יש כל מיני דינים, אבל בכללי זה ריש פי. 280 דינים יש. כל הדינים קשור לריש פי. עכשיו, פורים זה בא מלשון ריש פי. למה? כי באמת חודש אדר זה היה חודש לא טוב. והיה צרות. אבל על ידי איך מעלים את הדינים לשורשם? על ידי שחוזרים מתשובה. כי תשובה זה בא מבינה. ולבעבו יבין ושב, ובינה זה שורש של הדינים, אז כשאנחנו חוזרים מתשובה, מגיעים לשורש של הדינים, ואז עושים טיפול שורש, והדינים חוזרים לשורש, הכל נמתק, והפוך מאותם דינים נהיה הפוך חכמים וחסדים, כמו שנהיה בפורים, שהפוך נהיה מזה ניסים גדולים. אז זאת אומרת, וזה עניין רפואה, זה גם כן רשפי, כי מתי מעלים את זה לשורשם, אותם רשפי דינים נהיה רפואה.
ולכן גם כשבת אחרי פורים בדרך כלל שבת פרה, פרה זה גם כן רשפי. כי אחרי שהיא נמתק, אז נהיה מזה קדושה וטהרה וישועות ורפואות. עכשיו, אנחנו יודעים, גם פרשת פרה זה משה רבנו. כי מי שהשיג את הסוד של הפרה זה רק משה רבנו. אפילו ארון הכהן לא השיג, אפילו שלום המלך לא השיג, רק משה רבנו השיג. ולכן, אז העניין של הפרה זה הסוד של קדושה וטהרה באמת אי אפשר להשיג רק על ידי הצדיק. וזה העניין של כל חודש אדר, תורה שבעל פה, סוד הצדיקים, כל העניין של פורים שזה משה רבנו, מתנות אביונים זה משה רבנו, כל הנס פורים זה זין אדר זה משה רבנו, וכל השקלים כתוב בחזר, זה הסוד כי תיסה, משה רבנו מרים אותנו, שאנחנו עושים מחצית השקל וזכר למחצית השקל, כל החגיגות של החודש הזה, הכל זה משה רבנו, שזה הסמל של הצדיק, להיות, להתבטל לצדיק. ואז הצדיקים מלמעלה ומלמטה עוזרים לנו, מליצים יושר עלינו. זה גם כמודך הצדיק מראה דחיה, הוא הבעל של התארה, הוא גם כן בסוד של משה רבנו, שבת פרה, שזה סוד התארה. אתה אומר עכשיו, נגיד משהו בפנים במגילה. אחר הדברים האלה, כשוך חמת המלך אחשוורוש, זה הרשע עובד לפי הרגשות. הוא הרג את אשתו כי השתגע, עכשיו הוא נרגע, עכשיו הוא מתחרט. רשעים מלאים, חרטות חרטות. אומר הבעל שם טוב, הוא מתחרט, אחרי זה הוא מתחרט על החרטה. כשוך חמת המלך אחשוורוש, זכר את דבשתי. ואת אשר עשת, זכר, מה הוא זכר? אומרה שאת יופיה, היא הייתה מלכת היופי. ונעצר, התחיל, מה עשיתי? אני ברגע של קריזה. מה זה קריזה? מלשם קרונה. הכעס, זה מביא חס ושלום חרונה. פסור להיכנס לקריזה. הוא זכר את יופיה ונעצר. הייתי מתגבר קצת, היה לי מלכת היופי, עשתי בבית פה. זכר את דבשתי, ואת אשר עשת, אומר, נכון, היא עשתה לא בסדר. אבל בית אשר נגזר עליה, הייתי צריך לגזור עליה דבר כזה. בכל זאת, אישה כזאת יפה. בקיצור, ויאמרו, אז פה לא כתוב הכל, אבל בתרגום על המגילת אסתר כתוב דברים שהזכרתי זה היום בשיעור ביידיש, שהוא אמר, איפה ושתי? אז סיפרו לו כל הסיפור. מה? הרגו אותה? אתה לא זוכר, אתה אמרת להרוג אותה? כי היא לא רצתה לבוא, כל הסיפור. לא יכול, אני לא אמרתי. כי מה היה? באמת, זה היה הצעת אמן. להרוג אותה, זה היה הצעת אמן. כן. למה, מה היה האינטרס של אמן? הוא היה לו בת יפה כאילו, ורצה שהוא ייקח את הבת שלו, וככה הוא ייכנס יותר, הוא יתקדם שם בחצר. בחצר המלוכה. אבל רואים פה מי שמתבונן, אמן לא העיז להציע, בתרגום יש פה עריכות גדולה. ואומר, ויאמר המלך לחכמים יודע העתים, מה זה חכמים יודע העתים? מה זה יודע העתים? הוא אומר, זה, הם יודעים סגולת הזמנים, הוא אומר, זה שבט יששכר. שבט יששכר, הם יודע העתים, הם יודעים את הסוד לעבר את החודש, מתי לעבר את החודש? קידוש החודש, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, שגם אחשוורוש הכיר בהם על ידי קידוש החודש, ששם יש הרבה חוכמה, שהם אנשים הכי חכמים, ולכן הם היו יושבים ראשונה במלכות, והיה מתייעץ איתם כל הזמן. הוא שאל אותם מה לעשות, כך אומר התרגום במלכה ושתי. עכשיו, הם באמת היו חכמים, הם הבינו, אם אנחנו נגיד להרוג אותה, אז אחרי הוא יהרוג אותה, אבל אחרי שהוא יירגע, הוא יתנקם בנו. אם אנחנו נגיד למחולה, לסלוח לה, הוא יגיד, אתם לא אכפת לכם הכבוד של המלוכה, אז הוא גם ירוג אותנו, כי הם ידעו שחשבירו שהוא אדם לא נורמלי. מה שיגידו לא יהיה טוב. הם ביקשו מהשם שהוא יעזור אותם. והשם פתאום עשה שהוא, אם ככה נחשוב וזה, אז אחרי זה, אז הוא הסתובב לקר שנשא את הכל האלה ושאל אותם, ואז אדיוט קופץ בראש, כי ממוכן הוא היה, זה אמן, הוא היה האחרון מכל השבעה שרים האלה, אבל הדיוט קופץ בראש, והוא ענה, כן, להרוג אותה וזה, ואז באמת הרג אותה. ואחרי זה, אבל הם רואים שממוכן, אמן הזה, ימח שמו וזכרו, הוא לא יעז להגיד ממש להרוג אותה. מה הוא אמר? אם על המלך טוב, יצא דבר מלכות מפניו, וכתוב אשר לא תבוא בשתי, לא כתוב בפירוש המילים להרוג אותה, כי הוא לא יעז להגיד להרוג את המלכה. הוא די לחכימא ברמיזה, הוא אמר את זה ברמז. שאחשוורוש יבין שהכוונה מה זה דבר מלכות, מורד במלכות חייב מיתה.
אבל, אבל הוא לא אמר את זה, החשבירוש אמר כן, אבל הוא חשב שדי לך קימה ברמיזה, אבל באמת החשבירוש היה חכם? הוא לא היה חכם, הוא לא הבין שהכוונה להרוג אותה. אמר העניין של מלכות, לא יודע מה, לקנוס אותה משהו, אז זה באמת לא היה בתיאום. כך זה כתוב בתרגום, זה לא היה בתיאום. החשבירוש באמת לא ידע ולא הסכים בחיים לזה. והמן הוציא ממנו כאילו הסכמה, וכאילו החשבירוש הסכים, באמת הוא לא הסכים, אחרי זה הוא אמר לחסל את כל השרים שהיה להם יד במעל הזה, את כולם להרוא, לחסל אותם. וכתוב בתרגום שלאחורה השבע השרים האלה חיסלו אותם. פה נשאלת השאלה, אז איך המן נשאר חי? היו האידיוט קופץ בראש, איך חיסלו את כל השרים, אז איך הוא היה חי? הרי הוא אחד מהשרים האלה. לפי התרגום ממוכן זה המן, אז איך הוא נשאר חי? איך? אז אני לא ראיתי שמדברים על זה, כנראה שכן מדברים על זה, אבל יש לי את החידוש כבר שאני אומר את זה, שאני אומר את זה מה שהשם נתן לי. אתם רואים, בהתחלה קוראים לו ממוכן. פתאום, בהמשך, נקרא המן. גידל המלך החשברוש, את המן בלמדתה האגגי. פה, איך הוא משתנה מממוכן לאמן? מי חשב שהוא ברח? כשהלכו לחסל את כל השבע שרים, הוא ברח פשוט. הוא היה תקופה, לא יודע כמה זמן זה היה, תקופה צריך לבדוק לפי זה כמה זמן זה היה, הוא נעלם. רצו להרוג אותו והוא נעלם. אחרי כמה שנים, הוא חזר בשינוי השם, אמן, וכבר לא זיהו אותו. כבר לא זיהו אותו, אולי הוא עשה איזה ניתוח פלסטיק, לא יודע מה שהוא עשה, גידל זקן, לא יודע מה שהוא עשה, לא זיהו אותו, והוא הצליח, היה חנפן גדול וידע איך להתקדם בקשרים, והוא נהיה שוב פעם גדול, ובכלל לא קישרו שזה אותו ממוכן. וזה כמעט נס דבר כזה, אבל הקדוש ברוך הוא עשה את הניסים האלה, כי ככה זה היה צריך להיות. הקדוש ברוך הוא נתן יד לפושעים בשביל שבסופו של דבר היה צריך להיות ככה. ואם כן, קצת מעניין, שאם אנחנו אומרים שבאורגנל הוא היה ממוכן, והאמן זה שינוי שם שלו שעשה, אם כן, למה שאנחנו מדברים על ממוכן, לא מספרים על היחוס שלו, שהוא בא מהגג, הגגי, ומזה וכל הזה, ודווקא שעשה את השינוי שם, פתאום אנחנו אומרים בדיוק מידו, פתאום אנחנו אומרים מי הוא, אמן, בן עמדתה, הגגי, נכד של הגג, למה באורגנל אנחנו לא מספרים על היחוס שלו, ורק בשינוי שם מאוחר יותר אנחנו מספרים על היחוס שלו. גם רק שהוא עלה לגדולה, מספרים את היחוס שלו. אוקיי, אני לא חושב ככה. אני חושב, כי לאחורה זה הפוך. איך שאני מסביר את זה, זה הפוך. באורגנל, כל אחד שהוא לא הסתיר את עצמו, אז כל אחד ידע מי הוא. שהוא בן עמדתה והכל. אז השם שלו היה באמת ממוכן, לא אמן. ממוכן, בן עמדתה, גגי, הפוך. כי הוא לא הסתיר את עצמו. כי הוא לא הסתיר את עצמו. כמו הנאצים אחרי זה שהסתירו את עצמם, אחרי השואה, אז עשו שינוי השם וכל מיני דברים, כן? אז דווקא שהוא בא בתור אמן שזה שינוי השם, אז הוא הסתיר את עצמו. אז הוא בטח לא סיפר על היחוס שהוא בן עמדתה האגגי. אז אם כן זה הפוך, בהתחלה שלא הסתיר את עצמו, היה צריך לדבר על היחוס שלו. ודווקא אחר כך שכבר הסתיר את עצמו, לא היה צריך לדבר על היחוס שלו. כן, כן, אתה מבין מה שאני שואל? כן, כן, כן. אז אני אומר ככה. באמת, במדינה, במגילה, בהתחלה לא כתוב על היחוס שלו, ומאוחר יותר כתוב על היחוס שלו. זאת למה? כי בהתחלה זה לא מעניין אותנו היחוס שלו. ידעו, החשבירוש ידע, אבל מה זה מעניין אותנו? במגילת אסתר לא כתוב סתם היסטוריה, כתוב דברים מה שאנחנו צריכים לדעת. פה אנחנו צריכים לדעת. כי פה, שאנחנו הולכים לעשות מחיית המלאק, אנחנו צריכים לדעת שזה בן עמדתה, הגגי, שזה מחיית המלאק. וצריך לדעת במיוחד שהוא הגגי, נכד של הגג, שמרדכי הצדיק תיקן את החטא של שאול המלך שלא הרג את הגג. ולראות מהחטא הכי קל של שאול המלך, שקצת הוא היה הצדיק הכי גדול, אבל קצת התפלפל, אז מה, לא ירוג, אני ארוג אותו מחר, ואני ארוג אותו זה, יצא מהלילה הזה שלא הרג אותו על המקום, אז הוא התחתן עם איזה שפחה וכל הסיפור, ויצא המן. לראות שאסור להתפלפל, מה שצריך להיות בתמימות ופשיטות. השם אמר להרוג, תרוג אותו עכשיו. לכן, יותר מאוחר זה משנה הייחוס שלו, כתוב הייחוס שלו. בהתחלה שזה לא משנה, אין בזה מוסר השכל, לא כתוב. אבל למען האמת אני חושב שזה בשבילנו, מה שקשור אלינו. כי פה אנחנו צריכים לדעת, את הייחוס שלו, ובהתחלה לא צריכים לדעת. אבל למען האמת אני חושב שבתקופה אז זה באמת הפוך.
מתי שהיה ממוכן ולא הסתיר את עצמו, ידוע ליחוס שלו. אחרי זה שהוא בא בתור בן אדם חדש, שעוד מעט אני אספר את הבדיחה שאולי שמעת כבר על הבן אדם החדש, אז אחרי זה שהוא היה בן אדם חדש אמן, באמת לא ידוע ליחוס שלו. לא ידעו בכלל שהוא בן עמדת האגגי. במגילה זה כתוב, אבל הם לא ידעו כי הוא הסתיר את עצמו. הבן אדם חדש זה מהבדיחות של ג'יגן, אתה מכיר על הג'יגן, היו הבדרנים הגדולים אחרי השואה, ניצלי שואה שהיו חילונים, אבל היה להם ביידיש בדיחות כזה יפות. הסיפור זה באמת קשור לפורים על השתייה, והשתייה כדת אין אונס. אז באמת צריך לדעת, ביום השביעי כתוב לב המלך ביין, זה שבת אומרים חזר. ביין בשבת שעושים קידוש בליל שבת, כי עיקר הקידוש זה בליל שבת, אז זה מעוררים בזה ידוע, ליל שבת, בליל שבת זה גבורה, בליל שבת, כידוע, בליל שבת זה יצחק, אז שעושים קידוש גם היין זה בחינת הגבורה, יין כי יתאדם, אז מעוררים גבורות על כל שני ישראל שיהיה להם קורונה. ובמצד שני, אנחנו ממשיכים לחם משנמן, פרנסה בשבילנו בליל שבת, כי למה? כי הפרנסה זה גם כן, גבורות גשמים זה גם כן במצד הגבורה. עכשיו ככה, לחזר, אז לענייננו, אומר, אז היה בן אדם שהוא שתה כוס יין. אחרי זה אומר, רוצה עוד כוס, אתה שתית כבר. כן, אני שתיתי, אבל אחרי ששתיתי יין, נהייתי בן אדם חדש. הבן אדם חדש לא שתה עדיין. תן לו עוד כוס. אחרי זה מבקש עוד כוס. למה? נהייתי שוב פעם בן אדם חדש. הוא לא שתה עדיין. עוד כוס. ועוד כוס, ועוד כוס, ועוד כוס. בסוף יפסיק. למה? מה קרה? אני כבר לא בן אדם. זה הכוונה חייו, הנה יש למסור בפורה ילד מבוסם, הוא כבר לא בן אדם בכלל. היה מישהו אמר, הרב הוא מלאך. אמר השני, מלאך אני לא יודע, מה שבטוח שבן אדם הוא לא. בכל מקרה, לכן כתוב לעולם יהיה אדם, אחר כך יראה שמיים. קודם כל תהיה בן אדם, דרך ארץ, קדמה לתורה. עכשיו ככה, לענייננו אנחנו חוזרים לדבר הזה, שהעניין שאנחנו, מה שאנחנו חושבים, שהוא שינה את השם שלו וכל הזה, ככה אני חושב, כי אחרת אין לי תירוץ על זה. בכל מקרה, יש עוד בדיחה של ג'יגן, שהוא בא מבית דתי, החסידים מאוד מקפידים על מחלי שבת, יש עניין, מחל כזה, מחל כזה, צ'ון וקוגל, שזה כבר הראשונים מדברים על זה, להוציא מליבם של צידוקים. שני, מאוד. ודגים, ומרה, כל מיני עניינים. אוקיי, זה בדיחה בריחות שאני לא אכנס לזה. אני קצת התקדם, אתה רוצה ללכת כבר? כן. אוקיי, אז אני רק אגמור את זה משהו קטן. בכל מקרה, אחר הדברים האלה, כשוך עמד המלך אחשוורוש, אחר דושתי בתשר עשת, ותשע נגזר עליה. אז ויאמרו, נראה המלך משרתיו, אוקיי, אחרי שחיסלו את השבע שרים, את השש שרים בכל מקרה חיסלו, אז אמרו לו, אוקיי, בסדר, חיסלת, כבר עשית את זה, אבל מה הלאה? צריך לחשוב הלאה. אז יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה. והכל זה, אוקיי, אנחנו נשאיר את זה ביום ראשון, יום שני אני, אם יש שייך לטוס, אני אטוס, אם לא, אני פה. השם יעזור, ניכנס לשבת פרה. לשבת פרה. שבת פרה זה קדושה וטהרה, וישועות ורפואות. אמן. עם ישראל יתרפא, לא ידע מצרות. אמן. ונזכה כי תישא עד ראש בני ישראל, כמו שרבן ירים אותנו. אמן. ומרדכי הצדק יעזור לו להרים אותנו. אמן. השם נהיה בקשר, והשם יעזור, נזכה לכל הישועות, שבת, שלום ומבורך. אמן.